חמש יחידות מתמטיקה, שאלת הסתברות סיכום קצר וכמה דגשים. יפה, אז הדבר הראשון שאני הולך להתחיל זה קודם כל מתי זה מה, מתי אנחנו מזהים טבלה, מתי אנחנו מזהים עץ, ברנולי. נעשה דוגמה גם לטבלת שלוש עמודות, בגלל שלפעמים דווקא הדבר הזה גורם לאנשים לרצות לעשות עץ, כי זה קצת מוזר ואנחנו לא רואים הרבה שאלות כאלה, וגם נדבר על כמה סעיפי חשיבה ואחרי זה נעשה שאלת בגרות ביחד. אז בואו נתחיל. קודם כל, בעצם איך אנחנו מזהים, מתי אנחנו עושים טבלה ומתי אנחנו עושים עץ. קודם כל, הרעיון של הדיאגרמה טץ בעצם בא להראות לנו סוג של מסלולים. אנחנו יכולים ללכת בכמה מסלולים, למשל אנחנו יכולים להגיע בסוף הדרך לכאן, בסוף הדרך לכאן, בסוף הדרך לכאן, ובעצם כל קומה היא פעולה. ובעצם עץ, מה שהוא מראה, הוא מראה לנו ת... פעולה ועוד פעולה ועוד פעולה וסופים אפשריים. אז עץ מאוד מאוד מתאים להתקדמות בזמן. עכשיו, הרבה פעמים אנחנו יכולים לעשות גם טבלה ועץ לאותו דבר, אבל לא תמיד. אבל לרוב, אם אנחנו נרצה שהשאלה תהיה לנו יותר פשוטה, אז עדיף לנו, מתי שיש לנו תרחיש אחרי תרחיש, כלומר התקדמות בזמן, ללכת לכיוון של דיאגרמת עץ. לעומת זאת, טבלה יותר מתאימה לקבוצות שונות. עכשיו, שאני, אני הולך קודם כל על הכללי, אבל אז אני אחדד את זה טיפה. אז קבוצות שונות זה למשל... אה, נגיד יש לנו A ו-A גג, B ו-B גג, ולמשל כאן זה יכול להיות גבר, אישה, כאן זה יכול להיות אוהב פיצה ולא אוהב פיצה. במקרים כאלה שזה דברים לא קשורים ולא מדובר בפעולה אחרי פעולה, לרוב יהיה עדיף לנו ללכת לפי טבלה, כי הטבלה מיועדת לתרחישים האלה, שאנחנו מדברים על קבוצות שונות והצלבת הסתברות ביניהם. יפה, עכשיו בואו נדבר על רמזים נוספים שאומרים לנו מתי ללכת לעץ ומתי ללכת לטבלה. עכשיו, בואו נדבר על הבדיקה לאי תלות. הנוסחה של בדיקת אי תלות היא בעצם p של a כפול p של b שווה ל-P של a וגם b. Uh, סליחה, כן, נכון, זה הבדיקה לאי תלות. עכשיו, אם זה מתקיים, אז לא תלויים. כלומר, אם הדבר הזה מתקיים, המאורות אינם תלויים זה בזה. למשל, uh, נגיד גבר זה 0.6 ואוהב פיצה זה 0.8, ובואו נגיד שאתם uh, רואים, p של b הגדרתי. 0.8, p של a, 0.6, ולמשל, ה-p של a וגם b הוא נניח 8 כפול 6 זה 48, אז כאן. במקרה הזה באמת המאורעות הם בלתי תלויים, כי על פי הנוסחה, p של a כפול p של b זה שווה ל-p של a וגם b. אז אם זה מתקיים, אמרנו שהמאורעות הם בלתי תלויים. עכשיו, למה זה רומז לנו לרוב שנצטרך לעבוד בטבלה? כי מאורעות בלתי תלויים מעץ, בעץ הם מאוד מאוד נוחים לזיהוי. למשל, יש לנו פוגע לא פוגע, פוגע לא פוגע, פוגע לא פוגע, ונניח כאן זה 0.6, 0.4, 0.6, 0.4, אנחנו רואים בצורה מאוד מאוד ברורה שהיריעה הראשונה והתוצאה שלה לא משפיעה על התוצאה השנייה. כלומר, כאן, אם פגע או לא פגע, זה לא משנה, ולכן המאורעות הם בלתי תלויים. לעומת זאת, אם כאן זה היה משתנה, נניח... זה 0.5, 0.5, זה 0.7, 0.3, אז אנחנו רואים ישר שהמורות הם תלויים זה בזה. עכשיו, את זה בעץ אנחנו רואים ברגע, ולרוב כשאנחנו נעבוד בטבלה, אנחנו כן נרצה אה, להשתמש בבדיקה, והרבה פעמים, הם יציינו את זה כנתון, שנוכל לגלות משהו בטבלה. אז לפעמים הווריאציה המסוימת הזו של הנתון מחזקת את העובדה שאנחנו צריכים לעבוד עם טבלה. יפה, עכשיו התקדמות בזמן דיברנו, עכשיו בואו נדבר על הוצאה ללא החזרה. אם יש לנו הוצאה ללא החזרה, מן הסתם אנחנו עובדים בעץ, אבל יש לי כאן עוד דגש נחמד שאני יכול לתת לכם. הרבה פעמים אתם לא תזהו אם מדובר בהוצאה עם החזרה או הוצאה ללא החזרה. עכשיו, רמז מאוד גדול שיכולים לתת לכם זה שיגבילו את כמות האנשים. למשל, אם אנחנו לוקחים ילד מתוך הבית ספר, ונגיד הסיכוי לקחת uh, תלמיד שהוא בן זה 0.6, אז במקרה הזה ההוצאה היא אי-החזרה, כי לא נתנו לנו כמות מוגבלת. אבל אם מציינים לכם, למשל, בבית הספר יש אה, 500 תלמידים, אז במקרה כזה כנראה ההוצאה תהיה ללא החזרה, כי הגדירו, הגבילו לנו את הכמות. אז למרות שהרבה פעמים אומרים לנו אם ההוצאה היא אי-החזרה או ללא החזרה, כאן יש לנו רמז מאוד עבה שיכול לעזור לנו אם יש לנו איזושהי התלבטות. יפה. אז דיברנו גם על זה, ובואו נדבר על כלל הארבע. ברנולי, קודם כל, בשביל להשתמש בברנולי, ולפעמים אנחנו כן יכולים להתחיל בברנולי, והשאלה מתפתחת לטבלה או מתפתחת לעץ, אז uh, יש לנו את כלל הארבע. כלל הארבע אומר שלרוב, או אפילו כמעט תמיד, אנחנו לא נצטרך לשרטט עץ בעל ארבע קומות. במקרה כזה אנחנו נשתמש בברנולי, כלומר ארבע ומעלה כולל, זה כמעט מאה אחוז ברנולי, כי אף... לא באמת ירצו מאיתנו... לשרטט כל כך הרבה קומות. גם במקרה של עץ אה, בעל שלוש עמודות, במקרה כזה גם הרבה פעמים זה ברנולי. יפה. עכשיו, במקרה כזה למשל, אה, קודם כל עזבנו את כלל 4 ו-2, אה, אם בכלל ההסתברות משתנה לאורך הדרך, אם ההסתברות משתנה, אנחנו לא יכולים להשתמש בברנולי. אלא אם כן, למשל, יש לנו ברנולי, נגיד עץ של 4 אה, קומות, ואז פתאום זה משתנה. ואז אנחנו יכולים לעשות ברנולי כפול ברנולי, עדיין אנחנו לא מסרטטים את העץ. יפה, בואו ניקח דוגמה לטבלה, לטבלת שלוש עמודות. עכשיו, אמרנו שזה קצת נוגד את האינטואיציה וגם אין הרבה תרגילים כאלה, אבל מתי למשל אני אעשה אה, טבלאים שלוש עמודות? למשל, אם נותנים לנו, יש לנו אה, צופים, נוער אה, עובד, ונגיד כלום. כלומר, יש לנו למשל תלמידים שמשתייכים לקבוצה הזאת, הזאת והזאת, ואז אומרים למשל בן ובת, שזה לא התקדמות בזמן, אלה קבוצות שהן שונות זו לזו, ואנחנו רוצים לייצר הצלבה. אז כאן למשל אנחנו כמובן נעשה טבלה עם שלוש עמודות, ומעבר לזה גם מה שאנחנו נרצה, כמובן המילוי של הטבלה יהיה זהה, במקרה הזה... טוב, אם כבר השקעתי, אז בואו נסדר גם אותם. אז במקרה הזה אנחנו גם נמלא אותה באופן די דומה לטבלה עם שתי עמודות. עדיין הדבר הזה אחד, עדיין זה ועוד זה ישווה לאחד, זה ועוד זה ועוד זה ישווה לאחד, וגם כל המרכיבים האלה בפנים יהיו אחד. יופי. עכשיו בואו נדבר על כמה סעיפי חשיבה. למשל, סעיף חשיבה שאנחנו רואים אותו הרבה, למשל, אומרים לנו, מוצאים אה, אה, שישה כדורים, למשל בואו נגיד הפי של A כדור אדום הוא 0.6, ומתוך אה, שישה ניסיונות אנחנו רוצים בול ארבע הצלחות. אז נגיד יש לנו אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, יופי. אז במקרה של ברנולי רגיל, אני עושה שש מתוך ארבע, כפול 0.6 ברביעית, כפול ה-0.4 בריבוע. הרי הנוסחה של הברנולי, NK, ההסתברות p בחזקת k כפול 1 מינוס p בחזקת n מינוס k. יופי, אבל אז הם יכולים לשחק לנו עם זה. למשל, מה הם יכולים לעשות? הם יכולים לומר לנו שהם רוצים שבוודאות שהכדור האחרון שיוציאו יהיה אדום. כלומר, זה חייב להיות אדום. ולכן במקרה כזה, למשל, אני יודע שזה חייב להיות 0.6. כי הם חייבים להוציא כאן כדור אדום, ובעצם הם קיבעו את המספר האחרון, אין לי איך לשחק איתו, אני רוצה שהאחרון יהיה אדום. ולכן כאן בתוך... החמישה ניסיונות כאן, אנחנו רוצים שיהיו לנו שלוש הצלחות. כאן, למשל, הרי אם סך הכל אני רוצה ארבעה כדורים אדומים, אז, וכבר כאן יש לי אחד, אז חסר לנו עוד שלושה כדורים אדומים. למשל, כאן, כאן וכאן, זה יכול להיות כאן, כאן וכאן, זה יכול להיות כאן, כאן וכאן, כל מיני שילובים. אז מה שאנחנו נרצה לעשות כאן, להגדיר איזשהו ברנולי, 5, 3, כפול P בשלישית, כפול, נגיד, 0.6 בשלישית, כפול 0.4 בריבוע. שימו לב שלא לא בניתי ברנולי להכל. האחרון אני יוצאתי אותו החוצה. ואז אחרי שחישבנו את ההסתברות לברנולי, נכפיל P 0.6, הדבר הזה. כי זה בעצם התקדמות של העץ. ולכן אנחנו, אה, בכפל אנחנו ממשיכים, אם יש עוד תרחיש להסתברות, אנחנו משתמשים בכפל. אוקיי, okay, אבל אה, הם לא היו חייבים לקבע את האחרון, הם היו יכולים לקבע בואו נניח את האחרון ובואו נגיד גם את השלישי, ככה. אז במקרה הזה, בגלל שהכול בכפל, אני מזכיר לכם שבסדר פעולות חשבון זה לא משנה אם נעשה 1 כפול 2 כפול 3, 3 כפול 1 כפול 2, בכל מקרה הכל ייתן לנו 6, בכל המצבים. ולכן, אם למשל נתנו לנו תרחיש כזה, אני אומר, אוקיי, okay, בואו נעשה ברנולי. לארבעת התרחישים האלה, כלומר, מתוך הארבע כבר שימו לב, הוצאתי החוצה שתי הצלחות. אז בואו נחכה איתם רגע, ואני רוצה עוד, סך הכל, עוד שתי הצלחות נוספות. אז שש ארבע, סליחה, לא שש ארבע, ארבע, שתיים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, כפול הצלחה בריבוע, כפול כישלון בריבוע, אבל בסוף, אחרי שחישבנו את הברנולי לאלה, שאנחנו רוצים כאן שתי הצלחות, וקיבעו לנו אותם, אז 0.6 כפול 0.6, ואמרנו שזה בסדר בגלל שהמיקום לא באמת מעניין אותי, הכל בכפל. אז זה מהבחינה הזאת. אז זה למשל מצב של קיבוע איברים. יפה, עכשיו בואו נתייחס למצב, למשל, יש לנו n ניסיונות, יכול להיות לנו מצבים כאלה, גם ראיתי את זה בבגרות איזה פעם או פעמיים. ולמשל מתוך n ניסיונות, שזה משהו שאנחנו לא יכולים לחשב לו ברנולי, אז כבר יש כאן איזושהי רמיזה לזה שאין כאן ברנולי. כי גם אנחנו לא יכולים להוציא את זה. זה לא בחומר הלימוד, נגיד שתי הצלחות מתוך משהו כזה, זה לא בחומר הלימוד. אז אם יש לנו משהו כמו אין e ניסיונות, אנחנו מבינים שאנחנו צריכים איכשהו לדמיין ויזואלית את העץ ולהתמודד עם זה. למשל, מתוך אין e ניסיונות, מה הסיכוי שיהיה לפחות כליאה אחת? אז נגיד ההסתברות היא 0.6, עוד פעם. נגיד... ל-0.4 ללא, נגיד 0.4 שזה כדור אדום, ו-0.4 זה כדור כחול, ומתוך אין ניסיונות אני רוצה להביע את ההסתברות, שיהיה לפחות כדור אדום אחד. אז מכיוון שמדובר באין ניסיונות, אז זה 0.4, הרי אם זה כדור אדום אחד, זה הכל, חוץ מכחול, כחול, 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 כחול. אז אני יכול לומר, אוקיי, ההסתברות שיהיה רק חולים זה פשוט 0.4 בחזקת n, ואז אני יכול לתת איזשהו אחד פחות זאת עוד דוגמה. עכשיו, הדגש לדוגמה הזאת זה בעצם מה שקורה שבתוך הברנולי שאנחנו רואים אותו, זה כאילו ה-n הוא הנעלם, אנחנו לא יכולים למצוא אותו. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נדמיין איזשהו עץ ונחפש את התחכום האחר שיש, כי בסוף אנחנו מבינים שאנחנו לא יכולים לעשות כאן ברנולי. יפה, התייחסנו לכל מיני דגשים, ובואו נפתור ביחד שאלת בגרות. אז זאת שאלת בגרות מחורף 2024. ביישוב מסוים הוחלט לערוך סקר בנוגע להקמת אה, פארק ביישוב. בסקר השתתפו תושבים מבוגרים וצעירים בלבד. אז יש לנו כאן כבר נושא אחד, וכל אחד מן התושבים שהשתתף בסקר כתב אם הוא תומך או מתנגד. יפה. אז אנחנו רואים כרגע שזה יותר מתאים לטבלה, לטו... כי מדובר בקבוצות שונות. כל התושבים המבוגרים שהשתתפו בסקר תמכו בהקמת הפארק. בואו נעשה כאן מבוגר, צעיר, תומך ולא תומך. ניקח את זה, יפה, ונמלא את הטבלה, ונראה רגע איך הם רצו שנעבוד עם כל הפרמטרים. אוקיי, אז קודם כל נסמן בפי את ההסתברות שהתושב שנבחר היה צעיר, הם כבר עזרו לנו, כי אנחנו מבינים כבר... שיש לנו צעיר ומבוגר ושזה אחד הנושאים. יפה, זה צעיר, ואחד מינוס פי מינוס תא משלים. נסמן ב-K את ההסתברות שהתושב שנבחר תמך בהקמת פארק, אז אני גם מבין שהבעתי את הדברים כמו שצריך. יפה. כל אחד מן התושבים שהשתתף בסקר כתב אם הוא תומך או אה, מתנגד, וכל התושבים המבוגרים תמכו בהקמת הפארק. כלומר, אם זה המבוגר, לא יכול להיות מבוגר ולא תומך. כלומר, כאן מדובר במאורעות זרים. ולכן זה חייב להיות 1 מינוס p, וזה פחות זה, או זה ועוד זה חייב להיות שווה לזה, זה לא משנה. אז k פחות 1 מינוס p, זה בעצם k ועוד p מינוס 1, וזה כמובן 1 מינוס k. יופי. בואו נראה מה הם אומרים. אז הביאו באמצעות p וk את ההסתברות שהתושב שנבחר היה צעיר התומך בהקמת פארק, אז צעיר שתומך בהקמת פארק מדובר בזה עד לפה די פשוט. אבל מה שחשוב כאן שתיקחו זה בעצם איך אני ניווטתי דווקא לבחור את הטבלה ולא לבחור בעץ. יפה, עכשיו אנחנו ממשיכים. מחצית מן התושבים הצעירים שהשתתפו בסקר תמכו בהקמת הפארק. אז אני יודע שמתוך כל הצעירים, נכון? מתוך מחצית מן התושבים הצעירים שהשתתפו בסקר תמכו בהקמת הפארק. אז אני יודע שחצי תמכו וחצי לא תמכו. כלומר, במילים אחרות אני יודע שהצעירים שתומכים, שווה לצעירים שלא תומכים. בואו נבודד רגע את ה-p. p שווה ל-k, מינוס k זה מינוס 2 k, ועוד 1, אז זה פלוס 2. אז יש לנו את ה-p, ואנחנו ממשיכים. תשיעית מן המשתתפים בסקר שתמכו בהקמת הפארק היו צעירים. אז מתוך התומכים, מתוך ה-k, אז תשיעית היו צעירים, k ועוד p מינוס 1 שווה. שיעית. יפה אז בואו נראה, אולי אפילו כבר ניקח את הפי הזה, נציב אותו כאן בפנים, אז יש לי k ועוד 2 מינוס 2k, מינוס 1 חלקי k שווה תשיעית, נמשיך לסדר אותו רגע, אה, מינוס k ועוד 1 חלקי k שווה תשיעית, k שווה מינוס 9k ועוד 9. אז 10 k שווה 9, k שווה 0.9, יופי. אז לזה הגענו, ואם ה-k שווה 0.9, בואו נציב את זה ב-p, p שווה ל-2 פחות 2 כפול 0.9, p שווה ל-2 פחות 1.8, p שווה אה, 0.2. יופי, מצאנו גם את זה. סבבה, מעולה. אז הגענו לזה, מצאנו את p ו-k, סבבה. ועכשיו, אומרים לנו, יוסי כתב חדשות מקומי, אז רגע, אתם יודעים, אולי לפני שאנחנו ממשיכים, כי אנחנו מבינים שזה סיפור בהמשכים וזה אה, מסתמך על הקודם, אז בואו רגע נסמן, גיליתי שה-p הוא 0.2. אז זה 0.2, 0.8, 0.8, ה-k הוא 0.9, 0.1, 0.1, יופי. יוסי כתב חדשות מקומי, ראיין באקראי שישה מן התושבים הצעירים שהשתתפו בסקר, שימו לב. קודם כל יש לנו את כלל הארבע, יש לנו יותר מארבעה משתתפים, ולכן אנחנו יודעים שמדובר בברנולי, ה-N יהיה -E שש, אבל הוא ראיין באקראי שישה מן התושבים הצעירים, כלומר זה מתוך אוכלוסיית הצעירים, מתוך ה-0.2, והם שואלים אותנו מה ההסתברות שלפחות אחד מהם תמך בהקמת פארק. עכשיו, אני יודע שזה וזה שווים. אז הת, התומכים הצעירים מתוך הצעירים זה 0.5, אז זה ה-p שלנו. אז זה 0.5. ולכן ה-1 מינוס p הוא גם 0.5. אז מה ההסתברות שעכשיו הם רוצים, לפחות אחד מהם תמך בהקמת הפארק ולפחות אחד מהם מתנגד להקמת הפארק. אז בעצם יש לנו פה המון תרחישים, ואני יודע שכל הברנולים ביחד נותנים לי 100%. כאן מתוך ה... אה, זה מתוך 6, רגע, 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 2, 3, 4, 6, 6, 6, 6, אוקיי. אז זה מה הם אומרים לנו? ההסתברות של לפחות אחד מהם תמך, כלומר לא התרחיש הזה, כל הדברים האלה יהיו שווים אחד, כי זה כל התרחישים שיש בעץ, ולפחות אחד מהם התנגד להקמת הפארק. עכשיו בואו נקצר את זה קצת, כי גם ככה כבר הסרטון מאוד ארוך, אבל בעיקרון, אם הייתי מחשב ברנולי, בעיקרון לחשב את כל הברנולים כאן, הייתי מחשב את הברנולי הזה, הייתי מחשב את הברנולי הזה. דרך אגב, עשיתי כבר פתרון בגרות ל-2024, אז אם אתם רוצים לראות את הכל, גם את הדגשים הקטנים פה אתם מוזמנים. ואז אני פשוט אעשה, בגלל שכל הברנולים ביחד שווים 1, אז 1 פחות הברנולי של ה-6.0. יודעים מה, בואו נרשום את זה, יאללה. פחות ה-6.6. וזאת ההסתברות. יפה, זה לגבי זה. עכשיו בואו נלך על הסעיף האחרון. לאחר מכן ראיין יוסי באקאיבה בזכר זה חמישה תושבים שהשתתפו בסקר, מה ההסתברות שבדיוק שלושה מן המאוריינים האלה היו צעירים, והאחרון מהם היה צעיר. זה בדיוק מה שהמחשתי לכם לפני כן, מתוך משתתפי הסקר. יש לנו כאן שישה משתתפים, אני רוצה שהאחרון יהיה צעיר. אבל כאן אני רוצה שמתוך הכל, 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 אני רוצה סך הכל שלוש, נכון? שיהיו צעירים, אבל אני רוצה שמתוכם גם האחרון יהיה צעיר, ולכן אה, כאן זה יהיה חמש, שתיים, נכון? כמה מרואיינים? חמישה, סליחה. אז אם זה חמישה, זה פה ארבע מתוך שתיים, ברנולי, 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 וכפול כאן 0.5. שהאחרון יהיה צעיר, נכון? אבל שישתתפו בסקר. סליחה, בואו נהיה זהירים פה, שישתתפו בסקר, זה לא 0.5, כאן ההסתברות היא שונה. זה לא מבין הצעירים, זה מכל הסקר צעיר. 0.2, אז ההסתברות שהוא צעיר מכל הסקר. אז זה כאן 0.2. וכאן בפנים אני רוצה אה, שתי הצלחות מתוך 4.